כבר מתחילים, לא לדאוג. טוב, היי, היי לכולם, כל מי שצופה. אני אעשה קצת הסבר מי אני, למי שלא יודע מאיפה נחתתי עליו, למרות שזה שיעור ראשון, כנראה שבעיקר חברים ששמעו על זה. רגע, נשתיק את הטלפון. אז אני דניאל, אני בן 25, אני גר בכפר סבא, אני כרגע לומד אפקטים ויזואליים ותלת מימד. במכללה הישראלית לאנימציה ועיצוב בתל אביב. מקום מאוד טוב, מומלץ. קורונה עכשיו וכאלה, אז כמו שאתם רואים, אני מחפש דברים לעשות. זה משהו שחשבתי לעשות הרבה זמן. אני האמת מכיר בלנדר מלא שנים, אבל רק בשנים האחרונות ממש התחלתי להתקדם עם זה. אז בואו נתחיל, without further ado. אני פה, יש לי כאן מרק שאימא שלי הכינה, מרק טעים, תרצו את המתכון, אני אתן לכם. כמובן אתם יכולים לכתוב לי מתי שאתם רוצים, איך שאתם רוצים, בצ'אט, אני קורא דבר, יש לי פה מסך נוסף לקרוא, זה בעצם הטלפון. בוא נתחיל, אז מה זה בלנדר? בלנדר זו תוכנה לתלת מימד בקוד פתוח, זה אומר שהיא בחינם, היא תמיד הייתה בחינם, היא תמיד תהיה בחינם. וזו תוכנה שיש לה קהילה נורא פתוחה של אנשים שעוזרים לתוכנה ותומכים בתוכנה ולאט לאט בונים אותה כזה. היא נורא שיתופית, נורא, נורא ביחד, אז היא ממש ממש טובה. בניגוד לתוכנות אחרות שלא מתוך זלזול, הן פשוט מתנהלות כחברה, וכאילו גם בלנדר היא חברה, אבל תוכנות אחרות הן יותר, לדעתי, פחות, כאילו, פחות קשובות לקהל כמו בלנדר. ממה שאני יודע, בלנדר ממש כאילו הקהל עוזר לתוכנה להתפתח וגם הקהילה של התוכנה נורא גדולה, אז נורא מומלץ ובואו נתחיל. אז איך מורידים בלנדר? יש לנו, מחפשים בלנדר בגוגל ואז ניגשים לאתר הראשון שמופיע, תלוי באיזה גרסה, בני פעם מוצאים גרסה חדשה. כרגע הגרסה הרשמית שבחוץ זה 2.910, בקרוב יצא 3, אבל כל כמה זמן יצאת עוד גרסה. אנחנו נלחץ על ה-download עוד פעם. אתם רואים, you are breathtaking, Blender is now yours to keep forever. קיצר, יורד התוכנה, אתם כבר יודעים איך להתקין דברים, אם מישהו לא מצליח להתקין, דברו איתי, אני אעזור לכם, אוקיי? ובעצם אחרי שהורדתם תוכנה, דבר ראשון, אתם תראו את המסך שאתם תמשיכו לראות כל פעם מחדש למשך, כל פעם שתפתחו את התוכנה, שזה הדיפולט קיוב, שזה כבר נהיה סוג של בדיחה, מים, מה שנקרא בסלנג המקצועי, כי התוכנה בעצם, ככה מתחילים, אתם רואים, אני אעשה file new, ואופה, ככה זה נראה, ככה, הדיפולט קיוב. עכשיו, למה זה נהיה בדיחה? כי הבדיחה היא ש... בדרך כלל לא משתמשים בישר, אז מוחקים אותה. אבל יש מלא סרטונים באינטרנט שרואים כאילו כזה מזבלה שלמה של default cubes. כן. אז כמו שאתם רואים, זאת התוכנה. יש לי פה כמה תוספים שלא מגיעים עם התוכנה שקניתי, אבל הם לא אמורים להפריע. קצת מלחיץ בהתחלה, אני יודע, זה נראה קצת מוזר. יותר מדי דברים, יש פה מסך, ומה זה בצד ימין, ומה זה פה, ומי אתה בכלל, אתה לא יפה היום, לא הסתרקת. אז בלנדר היא תוכנה שנורא נורא קל לעצב אותה לפי ההתאמה האישית שלכם. אפשר לראות פה, זה בעצם מראה לנו איזה סוגים של חלונות יש, וכל חלון אפשר לשנות לאיזה חלון שאנחנו רוצים, ואפילו אפשר להוסיף עוד חלונות ולשנות את זה לחלון כזה או לחלון אחר. אנחנו גם נגע באיזה סוג חלון לכל דבר, כרגע אני לא רוצה את זה. אז היא נורא קל לעצב אותה, בגלל שאפשר, הנה נגיד את החלון הזה שפה, זה מה שנקרא Outliner, אני יכול לשנות ל-Viewport, ואז יש לי פה עוד אחד כזה, אבל אני לא רוצה את זה. אז כן, נורא קל לעצב אותה, יש הרבה סקינים, נורא הרבה צבעים. זה הכל, זה לפני הכל מה שאתם צריכים לדעת. כל מה שיש לכם כרגע בסצנה זה קובייה, מצלמה ותאורה. עכשיו, אני יודע מה אתם שואלים אותי, דניאל, איך אתה עושה את זה? איך מזיזים את העכבר? אז כל מי שיש לו בלנדר במחשב ונמצא במקביל איתי, או כל מי שאחרי זה יעשה את זה, או כל מי שמקשיב לי סתם כי הוא נתקל בסרטון תימהוני ביוטיוב, אני אסביר לכם.
איך עושים את זה? בלנדר היא תוכנה שנורא נורא מסתמכת על קיצורי מקלדת. אתם רואים, אין פה הרבה, אין פה כפתור הוסף יותר מדי, כאילו יש פה תפריטים, אבל רוב העבודה בבלנדר מסתמכת על קיצורי מקלדת, וזה נורא נורא קל ברגע שלומדים לעשות דברים, למשל תראו, אופה, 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 אופה. אתם רואים, ברגע שיודעים את הקיצורי מקלדת, נורא נורא קל לעבוד, וזה הרבה יותר מהר מאשר ללחוץ פה, להוסיף, ואז להגדיל פה, לעשות ככה. ברגע שעושים, לומדים את קיצורי המקלדת, הרבה יותר נוח לעבוד עם התוכנה. אגב, אתם ממש מוזמנים לכתוב לי, גם אם אתם לא רוצים להגיד כלום, תכתבו לי שאני יודע שיש פה אנשים איתי, ואני לא רואה סתם מספר, מספר כלשהו של אנשים. אז, שלב ראשון, אתם מוכנים? איך זזים? איך מזיזים פה דברים? אז, קודם כל, כדי לסובב את המצלמה, אנחנו נלחץ על הגלגלת, הגלגלת בעכבר. לוחצים ומזיזים. וזה בעצם עושה את את הסיבוב הזה, את הרוטיישן, סביב הנקודה, שבדרך כלל זה הנקודה האמצעית. כמובן, זום אין, זום אאוט, כמו שאנחנו רגילים, למעלה ולמטה, ככה ולמעלה, ולחיצה ימני, כמו שאתם חושבים, עושה לחיצה ימנית, ועושה פה כל מיני דברים. כן, סבבה, זה הדבר הראשון. עכשיו, אם אנחנו רוצים לעשות תנועה שכזאת, להזיז את המצלמה מימין לשמאל, מלמעלה למטה, אנחנו נלחץ על הגלגלת, כמו שעושים את הסיבוב, ופשוט נלחץ שיפט. במקלדת שיפט זה המכה שמעל הקונטרול, ככה צד שמאל, יש לו חץ כזה למעלה, אתם רואים? לוחצים עליו, מזיזים, ואופה, אנחנו כבר שולטים פה באיניאניישן. מזיזים עם ככה, אתם כבר רגילים, אני לא צריך להסביר לכם. אז בעצם כשאנחנו כבר יודעים את הדברים הקטנים האלה, כבר הרבה יותר קל לנווט. נגיד אם יש לי קובייה, אופה, לא, מה עשיתי? רגע, אופה, לא. טוב, לא חשוב. היה פה קרייסיס, אלף עדיחות, אופה. בסדר, נחזיר את זה. קיצר, ברגע שאנחנו יודעים לעשות כל הדברים האלה, אז אנחנו יכולים בכיף, אם אנחנו רוצים להגיע מקובייה הזאת, הקובייה היא, אנחנו יכולים בכיף לנווט אליה, זה ייקח לנו יותר מדי זמן להגיע אליה. אז יש עוד קיצורי מקלדת שיכולים לבוא לעזרתנו. כדי לעשות את מה שעשיתי עכשיו, זאת אומרת, כדי שבלנדר, נגיד אני פה, יתמקד על אובייקט מסוים, אנחנו נלחץ על הנקודה. אתם תסתכלו במקלדת, יש את את המספרים בצד ימין, את כל האלה, זה נקרא נאמפד. יש פה כפתור של נקודה, וברגע שאנחנו לוחצים עליה, סלאפ! אתם רואים? סלאפ! אז אם אנחנו רוצים להגיע לקוביה אי, אנחנו נלחץ אי, נלחץ עליה, סליחה, ונעשה לה סלאפ! אנחנו שם, השתגרנו, בואו נחזור אליה, סלאפ! מטורף. אז אלה קיצורי המקלדת הראשונים. אני רוצה להכיר לכם מישהי שקוראים לה סוזן. עכשיו, אתם בטח תוהים, שואלים את עצמכם, מי זאת סוזן? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. סליחה. סוזן היא בעצם קופה. ומה זה קשור אלינו? מה קשור קופה בשם סוזן לבלנדר? אז זה סוג של, הייתי קורא לזה בדיחה פרטית, אבל זה לא בדיחה פרטית, זה יותר כזה איזשהו גג כזה שחוזר, שבכל תוכנת תלת מימד יש אובייקט, בדרך כלל זה קומקום, אני יודע שבטרילי מקס זה קומקום, ובבלנדר זה קופה, צורה של קוף, זה בעצם אובייקט שבעזרתו נורא קל, כאילו נורא קל לזרוק עליו דברים בתוכנה כביכול, בין אם זה טקסטורות, בין אם זה ניסיונות כלשהם, וזה הרבה יותר פשוט מסובך מסתם קוביה, שכאילו קצת קשה לראות עליה כל מיני דברים בצורה כזאת או אחרת, כי זה כל פעם יש פאות שאנחנו לא רואים. וכדור, הוא גם, הוא נורא נראה אותו דבר מכל צד. אבל, והנה סוזן מגיעה אלינו, זאת סוזן, היא בעצם קופה. והרבה יותר קל לראות, היא הרבה יותר מסובכת באיך שהיא נראית, שנורא קל כביכול להשתמש בה בשביל לעשות ניסיונות לכל מיני דברים, והיא חברה ממש טובה של כולנו, וממש אוהבים אותה.
אז עוד סוזן, תודה סוזן, נחזור לקוביה. אז זהו, זהו בעצם, זה העקרונות הראשונים. עכשיו, איך אנחנו מזיזים דברים? זה גם משהו שאנחנו נלמד עוד שנייה, ואיך נסובב דברים, ואיך נגדיל דברים. שלושת הדברים האלה נותנים לנו שליטה על האובייקטים שלנו, בין אם אנחנו רוצים להזיז אותם במרחב, להגדיל אותם או להקטין אותם, או לסובב אותם. אז כמו שאמרתי, יש קיצורי מקלדת. ונורא קל לזכור את קיצורי המקלדת האלה, כי בדרך כלל, זה ככה גם בפוטושופ, בדרך כלל הקיצורי מקלדת השתמשו באות הראשונה של הפעולה. אז נגיד, נגיד, טוב, אין לי דוגמה מבלי להסביר לכם, אז בואו נתחיל ללמוד. אז בעצם, הכפתור G, יענו עין בעברית על המקלדת, הכפתור G יזיז לנו את האובייקטים. אנחנו לוחצים על האובייקט שאנחנו רוצים, לוחצים על G ומזיזים. למה G? כי יענו גרב, יענו לתפוס. אז G אנחנו לוחצים ומזיזים, ואז האובייקט זז. אתם כבר יכולים לנחש את שאר הדברים, S בשביל scale, בשביל להגדיל ולהקטין, ו-R יענו rotation בשביל לסובב, to rotate the object. זהו. אם תסתכלו פה בצד ימין למעלה, אנחנו נראה את הצירים המפורסמים, X, Y ו-Z, שלושת המימדים בעצם, כי אנחנו עובדים בתוכנת לאפט מימד, מימד אחד, מימד שני ומימד שלישי, שלושה מימדים, גובה, רוחב ועומק. אם אני לא טועה, אם אני טועה, אתם יכולים לתקן אותי בתגובות. בבקשה תכתבו, אני אשמח לשמוע ממכם. גם אם אני חופר, גם אם אתם רוצים שאני, לא יודע, אשים מוזיקה ברקע. אוקיי, קיצר, שלושת הממדים האלה, זה בעצם גובה, עומק ורוחב. ופה גם בשביל להסביר לנו, קצת יותר להתמקם בסצנה, אם אנחנו הפוכים, לא יודע, התהפכנו, אופה, אנחנו יודעים, לוחצים, אופה, חזרנו. אופה, חזרנו. והם גם, אנחנו יכולים להשתמש בצירים האלה, כדי לשלוט בצורה יותר נכונה על האובייקט. למשל, אם אני רוצה להגדיל את הקוביה, אבל אני לא רוצה להגדיל אותה, מה שנקרא, evenly, יענו, בצורה שווה לכל הכיוונים. אני רוצה שהיא תגדל ככה. אז אני מסתכל, הציר האדום זה ציר X, אני לוחץ S בשביל scale, ותוך כדי שאני לוחץ, אחרי שלחצתי על S, אני לוחץ על X, ואז זה גדל רק בציר ה-X. כנה לגבי ה-SY, ו-S, מה לא עשיתי? ו-Z. אוקיי? עכשיו, זה עובד גם בגרב. אם עושה G, Z, זה מזיז לי ככה, G, X, זה מזיז ככה, ו-Y, זה מזיז ככה. גרד לי ברגל. יופי. אוקיי, עכשיו אנחנו כבר יכולים לשלוט בצורה הרבה יותר טובה. בתוכנה. משהו שעשיתי ולא הסברתי לכם, שזה היה קצת לא נחמד מצידי, זה איך אני מוסיף אובייקטים חדשים. אתם רואים תפריט שקופץ, אבל תכף אני לוחץ על מקלדת. אני מאמין שאם אני אעשה עוד שיעורים, אני כבר אמצא איזשהו תוסף שמאפשר לי, מאפשר לכם לראות איזה כפתורים אני לוחץ על המסך. אבל כרגע נזכרתי בזה דקה לפני ולא הספקתי. אז כן, אז איך בעצם פותחים את התפריט הזה? יש שתי דרכים, זה בעצם תפריט הוספת האובייקטים. כמו שאמרתי לכם, לי יש קצת יותר דברים פה, פשוט כי יש איזה שהם תוספים ש... או בחינם, או שמוסיפים, או שבאים עם בלנדר, או שאתה צריך להפעיל, שנותנים לך בעצם שליטה, כאילו עוד חפצים, ושליטה על עוד אלמנטים בבלנדר. אז בדרך כלל, כל אלה, כל השורה הזאת היא אין. אתם אמורים לראות רק עד המונקי, עד סוזן. אז יש שתי דרכים להוסיף, או שעושים, לוחצים על add, ואז זה אותו תפריט בעצם, אתם רואים, אותו תפריט, או שלוחצים על shift A. עוד פעם, ביחד, shift A. זה עובד, shift A, shift A, shift A, shift A. למה זה לא עובד? אופה, הנה. ואז אנחנו מוסיפים דברים, יכולים להוסיף קוביה, אני רק אמחק את זה. אגב, למחוק, זה גם חשוב, X. פשוט X. X זה נורא קל, הרבה יותר אנחנו מרגילים את עצמנו, כאילו המובן מאליו זה backspace, יענו המכה שלה למחוק כמו שמחוקים טקסט,
אבל פה בגלל שהיד שלנו גם ככה נמצאת בצד הזה של המקלדת, אז הרבה יותר קל לשים שם את רוב קיצורי הדרך. אז X בשביל למחוק, Shift A בשביל להוסיף, ועכשיו אנחנו יכולים להוסיף מה שאנחנו רוצים. יכולים להוסיף צילינדר, ואז אנחנו מרימים אותו, יכולים להוסיף כזה ככה, ואז קונוס, ואז אנחנו יכולים להרים אותו, להגדיל אותו, ואז הופה, יש לנו כבר צריח של טירה, אבל נורא פרימיטיבי. נורא מאוד פרימיטיבי, אבל אנחנו נלמד. האמת, רציתי, השאיפה שלי זה בסוף השיעור הזה, סוף השיעור הזה כבר להסביר איך עושים טירה, כמו ב... אה, וואו, כתבתם לי! אני עכשיו רואה, אני רק עכשיו רואה את התגובות, אני לא מאמין. איזה תותחים אתם? אני עכשיו רואה את התגובות. יואו, מדהימים. קיצר. סליחה, פשוט אני הייתי מהטלפון, ועכשיו אני רואה. כן, הקומקום הזה מופיע במלא מקומות הרבה סרטים. שלום לכולם, שלום, שלום, שלום. אני רק אעשה לי את האופציה באמת שאני אראה כאילו בזמן אמת מה אתם כותבים לי. סגור. אז זה בעצם גרסה פרימיטיבית. היה לי חלום שנעשה טירה בסוף השיעור הזה. אני לא יודע אם נספיק, כי יש לי הרבה דברים ללמד אתכם. אוקיי, אז יש לנו שליטה בתוכנה. אורך רוחב וגובה. יש לנו איך להוסיף אלמנטים, איך להזיז אלמנטים, איך לשלוט. אנחנו תותחים, אנחנו בתוך זה, אנחנו בתוך העולם, בתוך הזה אנחנו כבר לאט לאט מתקדמים. עכשיו, אנחנו נגיע לשלב השני, ובשלב השני אני אעשה סיבוב בצד שני עוד פעם, בשביל להוכיח שעברנו שלב. אוקיי, אנחנו נכיר עכשיו עוד אלמנט בבלנדר. המצב שבו אנחנו נמצאים כרגע נקרא Object Mode. זאת אומרת, אנחנו שולטים באובייקט. אנחנו עורכים אותו ומזיזים אותו ומקטינים אותו ומגדילים אותו, אבל זה עדיין אובייקט אחד. עדיין אובייקט אחד. איך אנחנו משנים אותו? זאת אומרת, זה קובייה. איך אני הופך אותה למשהו קצת יותר מסובך? אז זאת שאלה טובה. בפרק הבא, סתם לא. נראה לכם, אנחנו רק... כמה זמן אנחנו כבר? וואו, חצי שעה! וואו! אה לא, בעצם לא חצי שעה. חצי שעה אני... כן, 18 דקות. סליחה על ה... אנחנו רוצים לערוך את הקוביה הזאת. מה אנחנו עושים? אנחנו נכנסים למצב סופר דופר היפר קיפר חדש, שנקרא Edit Mode. אנחנו ניקח את הקוביה, נערוך אותה, וניצור ממנה משהו חדש. אז איך ניגשים ל-Edit Mode? פשוט מאוד, יש לנו כפתור כאן, נקרא Tab. אתם רואים אותו Tab? אני צריך לקרב עוד יותר בשביל Tab. לוחצים עליו! אופה! אנחנו ב-Edit Mode. מה קורה פה? אני רואה פה קודים באוויר. נורא פשוט. ב-Edit Mode אנחנו יכולים, תנו לי רגע להראות לכם מה אני יכול לעשות. כמובן להגדיל, להקטין, אני יכול לעשות את זה ואת זה. ובכלל את זה, ואת זה, ויש לי פה, הנה, מיצג אומנותי, לשים ברחוב, בבקשה. איך עושים את זה? אוקיי, אני רוצה להכיר לכם שלושה דרכים להסתכל על האובייקט ובעצם לערוך אותו ולשחק איתו. אנחנו יכולים לשחק עם הקוד קודים, מה שנקרא vertices, או ביחיד vertex, או שזה הפוך, שזה ברבים vertex, אני לא יודע. אנחנו יכולים לשחק עם ה... וואי, אני בודק איך קוראים לזה בעברית, כן, רגע. נו, בטוח אתם תדעו לפעמים, עם הצלעות, יפה מאוד, עם הצלעות של האובייקט, אני חושב שזה צלעות? מי שיודע גיאומטריה שיגיד לי, בבקשה. אני בודק רגע, קצוות, לא. אתם רואים, אני לא בא מוכן לשיעורים האלה, אני צריך לבוא מוכן. בסדר, בוא נקרא לזה קצה, על הקצוות, על הצלע הזאת. ויש לנו גם פאות, או באנגלית זה נקרא פייס. אני מדבר, אני קורא לזה באנגלית, כי ככה אני גם שומע ממדריכים ביוטיוב, אז אני קורא לזה ורטקס, אדג' ופייס. ואנחנו יכולים לערוך אותם כמה שאנחנו רוצים. עכשיו, איך אנחנו ניגשים לכל אחד מהדברים האלה? אז אם תסתכלו בצד שמאל של המסך למעלה,
יש לנו את שלושת המצבים, אפשר לעבור ביניהם, אבל הרבה יותר פשוט, כמו שאמרתי, להסתכל על המקלדת. בלנדר זו תוכנה של קיצורי דרך, תתרגלו לזה, קיצורי מקשים, אנחנו חייבים להתחיל להתרגל לזה. יש לנו את... 1, 2, 3, אנחנו שליש... קיצר. 1, מצב ורטקס. אופה, ציר זמן למטה פעלי. 2, אנחנו בוחרים צלעות, אוקיי? ו3, יש לנו פאות. וככה אנחנו יכולים לשחק עם זה, וכמו שאם אנחנו נשלב את זה, כל מה שלמדנו קודם, הנה כי אתם כותבים לי כבר בצ'אט, אני רואה צלעות פעות וקודקודים, תודה לחני ויואל, אז אם אנחנו נשלב את זה, הנה, G, אני לוחץ על פעה, G בשביל להרים אותה, אם אני לא בוחר ציר מסוים, זה עושה לי כזה, נגיד, ציר ה-Z, מרים אותו למעלה, את הקודקוד הזה אני רוצה פתאום להוריד אותו למטה, טיפה ימינה, ויש לנו פה אחלה של... לא יודע מה זה. תגידו לי אתם, תנו לזה שם. וזהו, אני חושב שעד כאן אנחנו חזקים בתחום. אני רוצה לגעת בעוד איזשהו דרך לערוך את האובייקט, שזה בעצם להוסיף לו עוד... עוד לופ קאטס קוראים לזה, עוד קיצר קטעים שאנחנו יכולים לערוך, כי כרגע אני לא יכול, אין לי איך לגשת לאמצע של הדבר הזה, אני לא יכול, אין לי איך, זה פשוט מורכב מ-2, 4, 6 פעות. אז כדי לעשות את הלופ קאטס הזה, אנחנו נלחץ קונטרול R. קונטרול R, אני לא יודע למה זה R, אולי כזה, בואו נחשוב על... אולי זה... לא יודע, אין לי רעיון למה זה R, אבל קונטרול R. לוחצים על זה, ואז אנחנו בעיקרון צריך... כאילו, קונטרול R, עדיין לא לחצנו לעכבר, ואנחנו יכולים לבחור איפה אנחנו רוצים את זה, על איזה פאה אנחנו רוצים את זה. כרגע אני רוצה את זה פה, אז אני לוחץ על העכבר. אוקיי, ואז יש לי אופציה. שהנה ניצן כתבה לנו שאלה, האם אפשר לקבוע מערכת צירים אחרת בבלנדר, נניח כדורית? אני חושב שלא, יש לי כאן אופציה להזזה, שאני רגע סוטה מנסה בשביל לענות, שנגיד, אני כן יכול להגיד לו, אם אובייקט נמצא במצב כזה, אני עושה X, הוא זז על הציר שלו, הוא כאילו, הוא זז, אני יכול להגיד לו על איזה ציר לזוז, כאילו עם המערכת צירים הזאת, או מערכת צירים, סליחה, המערכת הצירים של האובייקט, שזה הלמעלה של האובייקט, ימינה של האובייקט וכן הלאה. אנחנו נגיע לזה, אם אני אספיק להגיע לזה בשיעורים הבאים. קיצר, קונטרול R, לחצתי, סליחה, קונטרול R, לחצתי, ואז יש לי אפשרות לעלות או להוריד, איפה אני רוצה את החיתוך הזה. ואז נניח אני רוצה שהוא יחזור להיות באמצע. אני עושה לחיצה ימנית, ואז הוא חוזר למצב ההתחלתי, וזהו, ואז יש לי פה בעצם עוד איזשהו עוד איזשהו אופן, פרמטר, לשחק איתו בתוכנה. וזהו, ותחשבו כמה אפשר להוסיף, כמה, ועם כמה דברים אני יכול לשחק. ואם אני רוצה יותר מלופ קאץ אחד, אני עושה קונטרול R, ואני עם הגלגלת מוסיף, אני גם יכול להקיש, במקלדת, אני יכול לחץ 5, עושה 5. ומה שטוב בבלנדר זה שהיא תוכנה נורא מתמטית, זאת אומרת אפשר לעשות חישובים בתוך התוכנה. נניח אני משכפל את האובייקט, סליחה לא, נניח אני מגדיל את האובייקט ואני רוצה להגדיל אותו פי 2, אז אני לוחץ קונטרול S, 2, הוא גודל ב-2. אם אני רוצה אבל להגדיל אותו ב-5, אני עושה 5, ואז אני עושה 5 פחות 1, סליחה? טוב, כנראה שזה לא עובד כנראה שזה לא עובד ככה, אבל זו תוכנה נורא מתמטית, אפשר להגיד לו נגיד 1, ואז הוא עולה ב-1 או עולה ב-2, פשוט האלמנטים שאנחנו מציבים להם הם נורא מתמטיים, זה גם עובד בכל אופציה שאנחנו נבחר להכניס איזשהו מספר, יהיה לנו אופציה לבחור מספר, נגיד אני רוצה להוסיף צילינדר, ואז פה בתפריט יש לי עוד אופציות איך לשלוט בצילינדר, יש לי 32, זאת אומרת 32 פאות מסביב לצילינדר, אני יכול להגיד לו, תחלק לי את זה ב-2, 16. אני יכול להגיד לו, ועוד 2, הוא יודע.
אני יכול להגיד לו גם פאי, והוא ייתן לי את המספר של פאי, כי זה 3, כי הוא נותן לי רק מספר 1. אין לי פה אופציה לחצאי פאות. במקומות אחרים הוא ייתן לי, נגיד פה, נגיד נרשם פאי, טוב, גם פה זה 3, לא חשוב. אני צריך לדעת לפני. אבל כן, בעזרת הלופ קאטס האלה, אנחנו יכולים לעשות ים של דברים. ואנחנו עכשיו, ביחד, עם כל מה שלמדנו, ננסה לבנות איזושהי טירה, נורא בסיסית, אבל טירה. ומפה נתקדם, קדימה. Shift A בשביל להוסיף אובייקט. אנחנו נוסיף צילינדר. כרגע עם 3 פעות, בואו נחזיר אותו למצב הרגיל. כדי להחזיר פרמטר שבלבלנו לו את הצורה למצב רגיל, אנחנו ממש מרחפים עם האחבר מעל הפרמטר ולוחצים על הכפתור מחק, Backspace, ואז הוא חוזר. אוקיי, מרימים אותו טיפה למעלה, טיפה עושים ככה, משחקים איתו, נראה טוב. אנחנו לוחצים, יש לי פה איזשהו משהו, אני אסביר לכם בתרגילים יותר מאוחרים. כרגע הוא נורא מקוטע, יש דרך לבלנדר פשוט סוג של להפוך אותו ליותר, פחות מקוטע בצללות שלו. לחיצה ימנית, Shade Smooth, מגיעים לפה, Normals, Auto Smooth. ואז בעצם אתם רואים איך המסביב שלו הרבה יותר חלק. Shift A, אנחנו מוסיפים צילינדר. גם פה, Shade Smooth, Auto Smooth. מרימים אותו למעלה, טיפה מגדילים אותו, נראה כבר כמו מקום שאני הייתי רוצה טיפה לגור בו, אם זה התירה יותר מגניבה. לוחצים על הצילינדר לחיצה שמאלית עם העכבר טאב בשביל להיכנס למצב אדיט מוד. קונטרולר, להוסיף לופ. מרימים את הלופ טיפה למעלה ככה שיראה מגניב. ועכשיו טריק, לוחצים על 3, עוברים למצב של בחירת פאות. עכשיו, הלוואי והייתה לי דרך לבחור את כל הפאות האלה בבת אחת. אהה! בלנדר כבר חשבה על זה לפניכם. אתם רושמים אתם גאונים, חכמים בלילה. יש טריק. אוקיי? הטריק הוא, הנה, בדיוק עשיתי את זה. הטריק הוא ללחוץ על Alt במקללת. זה הכפתור מימין למי שיש Windows, מימין ל-Windows. אני לא יודע איך זה במק. אז מי שיש לו מק שלחץ על כפתורים, אני אנסה סתם. אני אנסה, אם זה קריטי למישהו, אני אנסה למצוא איך עושים. Alt, ואז לחיצה על הפאה, ואז בעצם בוחר את כל הפאות הרלוונטיות. עכשיו, זה נורא משנה איפה לוחצים, כי אם אנחנו נלחץ בצד העליון, הוא יבחר את הפלואו הזה, את הלמעלה למטה. אבל אם אנחנו נבחר בצדדים, הוא יבחר את זה. מה שאנחנו עושים עכשיו, אחרי שבחרנו, לוחצים על S בשביל להגדיל, ואז אנחנו מקטינים. עכשיו, אתם רואים, זה לא בדיוק מה שאנחנו רוצים להשיג על האפקט הזה. אז אני מראה לכם עוד כלי, קוראים לו Extrude, וכמו שאתם יודעים, Extrude, זה מתחיל באות E. Extrude בעצם זה לדחוף, להרחיב, החוצה, למשוך. E, Extrude, ואז אנחנו רואים איך אנחנו יכולים להוציא דברים. זה בעצם מה שעשיתי קודם עם הקוביה, אופה שנייה. מה שעשיתי קודם עם הקוביה, יש לי פה איזושהי פאה. Edit Mode, לוחצים על הפאה, ואם אני רוצה להעלות את זה למעלה, אז אני לוחץ על E, ואז אני מגדיל. ואז הלך לפאה הזאת, E מגדיל, כי אם אני לא הייתי עושה E והייתי מזיז רגיל, זה היה עושה ככה. וזה לא, לא אותו דבר שאנחנו רוצים. אני אראה לכם את ההבדל, פה אני סתם עושה ככה, על ציר ה-Y, ופה אני עושה E. אתם רואים? האפקט נורא שונה. וגם פה, אז מה שאנחנו עושים, לוחצים על Alt, מסמנים את כל הפאות האלו, לוחצים על E, ואז יש לנו אופציה להזיז רק את זה. אוקיי? ואז S, ואז אנחנו מקטינים את זה. עוד פעם, אני חוזר. Alt, לחצן שמאלי, בוחר את כל הפאות. E, בשביל לעשות Extrude, כרגע הוא קצת מבולבל, הוא לא יודע לאיפה אנחנו עושים Extrude, לכל החבורה ביחד. S, בשביל להקטין. ואז אנחנו כבר יכולים טיפה להקטין, ולעשות ככה את הדבר הזה. נורא פשוט, אני טיפה אקטין את הצילינדר, ככה. נורא פשוט. וכבר יש לנו את זה, תנו לי רגע לבחור את שני אלה, אני אגדיל, וכבר יש לנו את הבניין שכולנו מכירים מהוגוורטס, אם אני אוסיף פה גם איזשהו ככה, זה בטח נורא מבלבשת, אני לא יודעים על מה אני לוחץ, אני באמת אשתדל בפעם הבאה אם תהיה לעשות כזה שירויים על המסך,
את הכפתורים שלי, אתם רואים, והנה נורא פשוט, נורא נורא פשוט, עם כל הכלים שלמדנו כבר אפשר ליצור איזושהי טירה מסדרת סרטים מפורסמת, לא חשוב איזו. רואים? נהדר. ואפשר באמת לקחת את זה לכל מיני מקומות, יש עוד מלא טריקים, כמו למשל האופציה הזאת, שזה בעצם לקחת את כל הפנים ולקטין אותם לבפנים, אני אראה לכם איך זה נראה בפעות אחרות, ככה. קוראים לזה Inset, וזה עם כפתור ה-I. בעצם ככה אנחנו יכולים להקטין פעות. נשאלה כאן שאלה, איך ממרכזים את המנסרה על הגליל? אני מתלבט אם ניכנס לזה עכשיו, כי זה טיפה נושא מורכב. יש איזשהו, אתם רואים את הדבר הזה, קוראים לזה אכבר תלת מימדי, קוראים לזה 3D cursor. הוא בעצם סוג של מרכז שאנחנו יכולים לשלוט בו, הוא לאו דווקא מרכז העולם, כי מרכז העולם זה פה, על האפס שעל האפס שעל האפס, אבל הוא יכול לעזור לנו למרכז דברים בתוך, באמצע של אובייקט. אז התפריט של ה-3D cursor, של האכבר התלת מימדי, זה Shift S, ואז נפתח לנו פה איזשהו חלון מגניב. מה שאני עושה בדרך כלל בשביל למרכז דברים, אני הולך לאובייקט שאני רוצה שיתמרכזו אליו, עושה Shift S, ואז אומר Cursor to Selected, יענו, האכבר תבוא לאיפה שסלקתי, ואז הוא מגיע לאמצע, אתם רואים? ואז הוא באמצע של הגליל. נגיד עכשיו הוא טיפה עקום, אוקיי, ואני רוצה שהחרוט יהיה באמצע של הגליל, אז אני פשוט עושה, אחרי שמרכזתי את האכבר בתוך הגליל, הולך לחרוט, Shift S, ואז במקום אכבר לבחירה, לעשות בחירה לאכבר, ואז הוא, אופה, מגיע לי לאמצע, וכל מה שנשאר לי לעשות זה רק GZ, להרים אותו בציר ה-Z, ואני על הגל, אתם רואים, נורא קל ככה למרכז. ואז אפשר להזיז. אגב, כדי להזיז אותו ככה, Shift, מכה שימני, ומזיזים אותו, אפשר ללחוץ. הוא בדרך כלל מתביית למקומות הרלוונטיים, אתם רואים, נגיד אני רוצה פה, הוא כבר מתביית על זה, אני רוצה אותו שמה, הוא לא כזה רחוק. זה נורא נורא שימושי. זהו. אז הייתי באמצע להסביר על ה-I, Inset. אז בעצם ככה אפשר לעשות כל מיני צורות נורא מגניבות. כפתור I במכללת, Inset, לוחצים, ככה, G, Z טיפה למטה, מגדילים, אופה, נורא נורא קל. וכמו שאמרתי, יש לנו פה עוד הרבה הרבה דברים אחרים שאפשר בכיף לשחק איתם, כדור, אוטוסמוס, עוד כדור, עוד כדור. אגב, אני, כדי לשכפל אובייקטים, אני עושה Shift D, Shift Duplicate. אני יודע, נורא, נורא, נורא מבלבל. כל הקיצורי המקלדת האלה, אתם תמיד יכולים לחזור ולקרוא ולראות את הסרטון הזה גם. אתם גם יכולים, בכיף, מי שפה מכיר אותי, יכול בכיף לשלוח לי הודעה, מי שלא, אתם יכולים לפנות אליי דרך הפייסבוק שלי. Shift D, ואז אפשר להזיז, Shift D, Shift D, יש לנו פה מלא כדורים, וזה נורא כיף. זהו חברים לבינתיים. נורא, נורא מצמיא כל הדיבור הזה. כמו שאמרתי, סליחה. כמו שאמרתי, כל הדברים האלה נמצאים לנו גם פה על המסך, אתם רואים? בוא נחזיר את הקוביה, the default cube. יש לנו פה את כל הכפתורים בצד שמאל. זה הבחירה, זה הלהזיז, ואז גם יש לנו פה מה שנקרא גיזמו. אפשר להזיז גם עם זה, להגדיל. ולהזיז, לסובב, אתם רואים, אופה, לסובב, אבל זה כל כך לא נוח להשתמש בזה, כשכל מה שאתם צריכים לעשות זה S ו-R ו-G וכל אלה, זה הרבה יותר פשוט, זה, אתם מבינים? תראו כמה קל לעשות. ככה, את כל זה. תארו לעצמך כמה זה היה לוקח לי אם הייתי עושה את זה עכשיו ידנית עם הכפתורים. לכן נורא קל לעבוד עם בלנדר, גם אתם. תראו איך התוכנה נראית עכשיו, היא שמיים וארץ לפני שנת, כאילו לפני איך שהייתה לפני שנתיים. באמת, בשנתיים האחרונות הם עברו עיצוב מחדש מטורף. כאילו אני, כרגע שאני כבר שנה בתוך בלנדר באופן רציני, אני לא מסוגל לגעת בבלנדר הישן. באמת. היה לו כמעט את אותם פיצ'רים, אבל הוא פשוט נראה מאפן ו... באמת התוכנה הזאת מתקדמת עם כל שנה, בגלל שאמרתי שהיא קהילתית נורא. כן.
וזהו חברים, זה היה הפעם הראשונה, אתם ממש ממש מוזמנים להירשם לערוץ שלי, תעשו סאבסקרייב, תלחצו על הפעמון, תמיד רציתי להגיד את זה. רגע, אני אחזור אליי. ותירשמו, אם אתם רוצים עוד שיעורים, בכיף, תגידו לי. הייתה פה שאלה של אורי, אני רגע אחזור לתוכנה. מתי נכון להשתמש בגיזמו? אני לא משתמש. אני לא חושב שצריך להשתמש. אין צורך, כי כל שימוש כזה או אחר אתה יכול לעשות מפה. אם רוצים ממש, לא יודע, המקלדת לא משהו, אין לכם שליטה על המקלדת, אז אפשר להשתמש בזה. כמובן אם אתם, זה הרבה יותר נוח לכם, מי אני שאגיד לכם? לא, תשתמשו בזה לגמרי. אתם יכולים גם, יש לכם פה הזזה, סיבוב והגדלה, ויש לכם גם פה אחד של כולם. אתם רואים שיש לכם פה את הסיבוב, יש לכם את... טוב, לא משנה. אני פשוט לא משתמש בזה, אז אני לא מכיר. אז יש לכם באמת איזה אופציה שאתם רוצים. רגע, נחזור אליי לפרצוף היפה שלי. וזהו, אתם מוזמנים להירשם אליי. אם אתם רוצים עוד שיעורים, בכיף, זה היה שיעור ניסיוני לגמרי. אתם מוזמנים לי לעקוב אחרי איך שאתם רוצים, רק אל תבוא אליי הביתה בלי להגיד לי. וזהו, תודה רבה לכם. אני הייתי אני, אתם הייתם אתם. מי שרוצה לחפש אותי, אתם מוזמנים להיכנס לפייסבוק שלי. בכיף, שלחו לי הודעות חופשי על כל שאלה שאתם רוצים, גם אם זה איך מפעילים את בלנדר וכל דבר. וזהו, חברים, תודה רבה לכם, ושיהיה לכם המשך ערב נעים וקסום, ודברו איתי, יאללה.